ואני רוצה שתעצום עיניים, רק לרגע. בוא נדמיין משהו, תיכנס לזה באמת כי זה יכול להיות הרבה יותר אמיתי ממה שאתה חושב. דמיין שאתה קם מחר בבוקר, פותח את העיניים והדבר הראשון שאתה מרגיש זה שקט בראש. אין יותר דחף אוטומטי לבדוק את הטלפון. אין יותר את המחשבה של מה חדש בוואטסאפ, מה קורה באינסטגרם. רק בהירות מוחלטת. אתה קם מהמיטה, הולך למטבח, מוזג לעצמך כוס מים, יושב רגע, ופתאום אתה שם לב למשהו. הראש שלך צלול, אין יותר את הרעש הרגיל, אתה לא מרגיש את החוסר מנוחה הזה בידיים, אתה לא משועבד יותר, ואז אתה מבין את זה באמת, השליטה חזרה אליך. עכשיו, דמיין איך זה נראה לאורך כל היום שלך. אתה יוצא מהבית, ואתה לא הולך עם הראש תקוע בטלפון. אתה באמת נוכח. כשאתה מדבר עם אנשים, אתה באמת שם. אתה יוצא לנסיעה, כשאתה אוכל, אתה מרגיש את החיים שוב. ובסוף היום, אתה מסתכל אחורה ומבין. הרגשתי חי יותר ביום אחד מאשר כל החודשים האחרונים. ולא בגלל שעשיתי איזה שינוי קיצוני, אלא בגלל שהמוח שלך סוף סוף חופשי. וזה לא רק יום אחד, זה הופך להיות כל המציאות שלך. כל יום אתה מתעורר, בשליטה. עם מוח חד, בפוקוס, ברמה אחרת. ואז תחשוב רגע, איך החיים שלך ייראו, אם ככה ייראה כל יום מעכשיו. איך תרגיש במקום לבזבז אלפי שעות בכל שנה על מסכים. תשקיע אותם בלבנות את עצמך באמת. מה היית יכול להשיג בעוד חצי שנה, בעוד שנה? אבל פה מגיע החלק החשוב. אתה לא מוחק הרגלים, אתה מחליף אותם. כל הרגל פועל על פי הקשר קבוע במוח. יש טריגר, השתוקקות, פעולה ותגמול. המוח מחפש נוחות, הרגלים אוטומטיים ודופמין קל. וזה אומר שגם אם תנסה להפסיק לבד, ברגע שתגיע לרגע חלש של עייפות, לחץ, חוסר מיקוד, אתה תחזור לאותם דפוסים ישנים. זה לא אשמתך, כי בלי שיטה שמייצרת שינוי עמוק, אתה תמיד תהיה במאבק מתמשך מול עצמך. כאן נכנסת לתמונה טרילותרפיה. שיטה משלבת פסיכולוגיה מערבית עם תורות מן המזרח. התחלתי ללמוד אצל זן מאסטר, והבנתי משהו שלא לימדו אותי בשום מקום. לא איך להיות יותר פרודקטיבי, לא איך לנהל את הזמן שלי, אלא איך לשלוט בקשב שלי. ברמה עמוקה כך שהוא ישרת אותי במקום לשלוט. זה לא קשור לכוח רצון וגם לא לעוד טכניקה של פרודקטיביות. זה קשור להבנה אחרת לגמרי איך המוח שלי פועל, איך הרגלים נוצרים, איך אני יכול לייצר מצב שבו אני נמצא בתוך העשייה, שקוע במלואי, בלי דחיינות, בלי מלחמות פנימיות, ובלי להרגיש שאני צריך לנשוך את עצמי בכוח. כאן בדיוק נכנס הפתרון שבניתי. תהליך ליווי אישי שמבוסס על שיטות מעולם הטרילותרפיה, חקר אנתרופולוגי ושינוי הרגלים, גישה שעובדת עם המבנה הפנימי של המוח שלך כדי לגרום לך סוף סוף להרגיש בשליטה. במקום להילחם בעצמך, אתה מקבל מכלול שמותאם אישית אליך, כלים פסיכולוגיים מוכחים לשינוי הרגלים, בלי להרגיש שאתה בכלא. תהליך שבונה לך מערכת טבעית לשליטה בזמן שלך, בלי המאבק היומיומי. אנחנו נעבוד עם התת מודע כדי לשנות דפוסים אוטומטיים שלך, בלי להרגיש שאתה חייב להתאפק כל הזמן. וזה לא עוד קורס, זה לא רשימה של טיפים. זה תהליך אמיתי של שינוי עמוק, שמאפשר לך לחזור להיות בשליטה על עצמך, על הזמן שלך ועל המיקוד שלך. בלי מאבק פנימי מתמיד ובלי שיטות מיותרות. אתה לא יכול להגיע לזה רק לבד. זה לא עניין של כוח רצון, כי אם היה ככה, כבר היית שם. וזה בדיוק למה אני כאן, כדי להראות לך את הדרך היעילה והמהירה לצאת מזה, לבנות לעצמך חיים אמיתיים של חופש. תלחץ כאן למטה עכשיו ותקבע איתי שיחה אישית. ולא, זה לא שיחת ייעוץ, זה הרגע שאתה מחליט להחזיר את הזמן לידיים שלך. ותבין, רוב האנשים שצופים בסרטון הזה, הם לא יעשו עם זה שום דבר. הם יסכימו עם כל מילה שאמרתי ויגידו לעצמם, נכון, זה ממש ככה, אבל אז הם יחזרו בדיוק לאותם הרגלים. אז אני שואל אותך עכשיו, אתה הולך להיות אחד מהם, או שאתה הולך להיות אחד מהאנשים שבאמת משנים את זה? החיים שלך לא הולכים להשתנות לבד. אם תמשיך לעשות את אותם דברים, תקבל את אותן תוצאות. חץ כאן למטה ונקבע שיחה. זה לא עוד סרטון שיעבור לך מול העיניים, זה הרגע שבו אתה מחליט לשנות את זה באמת.